שבות אחת שעשו חכמים שנקראת מכבד, המכבד והמרבץ. הגמרא אומרת במסכת שבת בדף צדיק ה', המכבד והמרבץ, מה זה מכבד? מכבד זה מטאטא את הרצפה, ומרבץ, מה פירושו? מרביץ מים כדי שלא יעלה אבק, כי מדברים שהוא משתמש בקרקע עולם, לא בקרקע מרוצפת. אז שם הגמרא אומרת, המכבד והמרבץ, יש ברייתא, יזיד ביום טוב לוקה 40, שוגג בשבת חייב חטאת. זה דברי רבי אליעזר. חכמים אומרים, אחד זה ואחד זה אינו אלא משום שבות. לוקת יש בין רבי אליעזר לחכמים, אם זה איסור תורה, איסור דרבנן. רבי אליעזר אומר, זה איסור תורה. וחכמים אומרים, משום שבות, זה איסור דרבנן. אחר כך, גמרא מספרת מעשה, רב ששת היה מתיר לבני מחוזה לכבד אצלהם, מדוע? מפני שבעיני מחוזה שם הכל היה מרוצף, אצלהם הקרקע הייתה מרוצפת. כל הבעיה מה היא? שיבוא להשוות גומות, שהרצפה לא מיושרת, והוא על ידי שמטטה, הוא משווה את הגומות, מיישר את הקרקע, שזה חיה משום בונה. אז הוויכוח כאן בקרקע עולם, אם יש בזה איסור תורה או איסור דרבנן. והגמרא בסוף מסיקה, והעידנה דסביר עליה כרבי שמעון, דאמר דבר שלא מתכוון מותר, שהרי אפילו לך תחילה. לפי רבי שמעון זה מותר לגמרי. והתוספות שם מסבירים שהוויכוח בין החכמים היה האם זה נקרא פסיק ראשי או לא נקרא פסיק ראשי. רבי אליעזר סובר זה פסיק ראשי ולכן אסר מן התורה. חכמים סוברים זה לא פסיק ראשי. בכל זאת הם סוברים דבר שלא מתכוון אסור כמו רבי יהודה. ואנחנו סוברים כמו רבי שמעון, שאומר דבר שלא מתכוון מותר, ולכן מותר אפילו לכתחילה. קודם כל סוברים כמו חכמים שזה לא פסיק ראשי, וסוברים שדבר שלא מתכוון מותר. אבל כל זה, אומר התוספות, מביאים מחלוקת בין בעל הלכות גדולות שם, ובין רבנו יצחק בעלי התוספות, האם זה דווקא במרבץ או גם במכבד. בעל הלכות גדולות היה אומר שגם במכבד הדין ככה, מותר לכבד את הקרקע. למה? זה דבר שלא מתכוון, דבר שלא מתכוון מותר. והתוספות חולקים עליו. ואומרים לא, כל מה שיתרנו זה רק מרבץ, אבל מכבד עדיין אסור. הרמב״ם פסק שמכבד אסור, והשולחן ערוך בזמן שין למדזיין בסעיף ב' פסק גם כן שלכבד את הקרקע לטטות במקום שאין ריצוף אסור. והתווכחו הפוסקים האם גוזרים מקום המרוצף עד ומקום שאינו מרוצף. הרמה שם מביא שמנהג בני אשכנז שלא לכבד את הקרקע, לא לטטות, אפילו בקרקע מרוצפת, גזרה שמא יבוא לטטות בקרקע שאינו מרוצפת. מה הם סוברים אותם הפוסקים? שכשהוא מטטה בקרקע שאינו מרוצפת זה פסיק ראשי, יש בזה איסור תורה. אז לכן גוזרים בקרקע מרוצפת שלא יבוא להיקשט באיסור תורה שזה קרקע שאינה מרוצפת. אבל מרן לא סובר ככה. מרן סובר שאפילו בקרקע שאינה מרוצפת זה לא ממש איסור תורה, זה איסור דרבנן, זה לא פסיק ראשי לגמרי. החכמים גזרו על זה. אז בקרקע שאינה מרוצפת, זה גזרה לגזרה, ולא גזרינן. ולכן אנחנו בני ספרד, נוהגים להתיר לטטות את הבית בשבת. בין אם זה ריצוף של אבן, או ריצוף של עץ, בכל האופנים, מותר לטטות את הבית בשבת. אבל בני אשכנז מחמירים בזה, לא מטטים את הבית בשבת. ויש אומרים שבזמננו אנו, זה דומה לבני מחוזה. מה זה בני מחוזה? בני מחוזה לא היה להם קרקע שאינה מרוצפת. הכל אצלהם היה מרוצף. אז יש אומרים שבזמננו שהכל מרוצף, כל הבתים מרוצפים. לא שייך את הגזרה הזאת, שמא יבוא לטטות במקום שאינו מרוצף. איפה יש לו מקום שאינו מרוצף? כל הבתים מרוצפים. אין כזאת מציאות היום בית שאינו מרוצף. מה תגיד שיבוא לטטות בחוץ? לטטות בחוץ. מי מטטה בחוץ? אף אחד לא מטטה בחוץ. מטטים בתוך הבית, רוצה לכבד את הבית. מי מכבד את האדמה? הולך לטטות באדמה. אף אחד לא עושה דבר כזה. מכבדים את הבית. וכיוון שלא מצוי לנו בבתים שלנו היום, זה לא כמו שהיה בימי קדם, שהיו בתים לא מרוצפים, היה אדמה, ולכן אדם היה צריך, כתוב, אישה הייתה הולכת, מרבצת, רוחצת כלים פה, רוחצת ידיים שם, רוחצת את הקטן פה, כדי שיהיה מים על החול, שלא יעלה כל הזמן האבק, קשה לנשימה. אז שאלו אותו שם, אחד החכמים היה עושה ככה, אמרו לו, למה אתה כל כך מקפיא, למה אתה כל כך סובל, תעשה באופן הזה. הוא אומר, לא ודעתי, לא חשבתי על זה שאפשר, באמת מותר. והגמרא אומרת, לא צריך לזה אפילו, מותר לך תחילה. המציאות שלהם הייתה, שהיה להם חול, היה להם עפר בבית. אבל המציאות שלנו היום,
שאין לנו חור ועפר בבית, הבתים שלנו מרוצפים, לכן אין איסור לטטות, אפילו בני אשכנז יש הרבה פוסקים שמתירים להם לטטות בשבת, שזה דומה לבני מחוזה ששם הרבה התיר להם מפני שאין להם קרקע שאינה מרוצפת, כך גם היום אין לנו קרקע שאינה מרוצפת, דרך כלל גם הספרדים וגם האשכנזים מותר. במובן שלהשתמש בווקיום בשבת זה אסור, זה דבר שהוא חשמלי, אין שום יותר בזה. לרחוץ את הקרקע אסור בשבת. גזרו חכמים שלא לרחוץ, שלא יבוא ליפות את הקרקע יותר מדי, ואז יבוא גם כן להתיר יותר מזה, יבוא גם כן להשוות גומות. ויש אומרים שרחיצה על ידי סמרטוט, זה ודאי אסור. לא יש אומרים, על ידי סמרטוט זה ודאי אסור, שהרי הוא מחבס את הסמרטוט, שם אותו במים ורוחץ אותו וסוחט אותו ועושה כמה פעולות עם הסמרטוט, שזה ודאי שאסור לעשות בשבת או ביום טוב. ולכן, לרחוץ את הבית לא יתירו לנו, אבל לכבד את הבית, לטטות אותו, מותר ביום שבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.